היום אנחנו שואלים איך להגיע לקהלים ולקהילות שלא מתעניינים במדע, או לא חושבים על עצמם כמי שמתעניינים במדע. מי שתוביל אותנו במסע הלא פשוט הזה היא דוקטור נחמה לואיס פרסקי, מהמחלקה לתקשורת באוניברסיטת חיפה. נחמה, איך פונים לקהילות מסוגרות או לקהלים שהם חשדניים כלפי תקשורת המדע? קודם כל, זו שאלה מצוינת, כי מאוד חשוב להגיע דווקא לקהלים שהם מסוגרים, והם לא הקהל שמתעניין ומבין במדע. בשביל להגיע לקהלים האלה, צריך קודם כל לעבוד בשיתוף פעולה איתם. אתה לא יכול לבוא ממקור סמכות ולנסות לדבר עם קהל שאתה לא מכיר. וצריך לעבוד עם אנשים מתוך הקהילה, קודם כל כדי להבין מה הידע הבסיסי שלהם בנושא, מה הם יודעים קודם כל, ומה הם צריכים לדעת, מה האמונות שלהם, ויותר חשוב, מה הערכים שלהם ביחס לאותו נושא. כי הפנייה צריכה לכבד את המקום שהקהל כבר נמצא בו, ולפנות בדיוק באופן שהוא לא מאיים על הזהות ועל הערכים הקיימים בתוך הקהילה, אבל גם מעביר מידע באופן שהוא אמין ואמיתי, ושהקהל יסמוך גם על מי שאומר להם את המידע, על המקור. בזמן שאת מדברת, אני בינתיים רואה בראש את התמונות של הניסיון, או אולי יאמרו כושל, לדבר עם הקהילה החרדית, או קהלים חרדיים בזמן הקורונה בישראל, כשראינו, אני לא יודעת אם להגיד התנגשות ערכים, או התנגשות תרבויות, שבעצם חלקנו עמדנו נדהמים ואמרנו, למה אתם עושים את זה? איך מגיעים אליכם? זה בהחלט אתגר, כי מדובר בקהילה שיש שם חוקים קיימים מאוד מאוד נוקשים, שבאים ממקום של הלכה וערכים קהילתיים, וכל דבר שהוא סותר או נראה שסותר את הערכים האלה, בעצם אין איזה סיכוי להתאפס. בנוסף לכך, בתחילת ההתפשטות מגפת הקורונה, לא היה בעצם שיתוף פעולה מספיק עם הקהילה, דיברו לכולם וציפו שכולם יבינו מה לעשות, ולא חילקו את הקהל, והבינו שלקהילה החרדית צריכה להיות גישה אחרת, צריכים לעבוד בשיתוף פעולה, וגם שמתוך הקהילה יהיו אנשים שהם אמינים לחרדים עצמם, שיבואו ויגידו, צריכים לעשות ככה, זה לא מתנגש עם הערכים שלנו, של הקהילה, ולתת לזה סמכות פנימית, שלא יהיה מצב שבו יש סמכות מדעית, שנתפס כמשהו שהוא מתנגש עם סמכות רבנית. והם הבינו, אחרי הסגר הראשון, שיש שם איזשהו קושי, וצריכים לבנות תשתית, והם כן עשו מאמצים במשרד הבריאות לפתוח מרכז בתוך ההסברה שהוא מיועד לפנות לקהל החרדי. בעיניי זה קצת היה מאוחר בהשתלשלות האירועים שסביב לקורונה, היו צריכים לעשות את זה לפני, והקושי עכשיו זה גם ההתייחסות לקהל החרדי כקהל הומוגני, כי אנשים מתוך הקהילה אומרים, יכול להיות שיש קבוצות שאינם עושים את מה שצריך, אינם כאילו נזהרים בהקשר של הנחיות הקורונה, אבל זה לא כולם. יש פלגים מסוימים שצריך לדבר איתם באופן ספציפי, ויש גם עניין של נורמות חברתיות, והסיכון הוא לפעמים שהתקשורת מבליטה דווקא את מי שלא עושה את מה שצריך. אז אנחנו רואים בחדשות בלילה כל מיני אירועים המוניים של לוויה או חתונה או משהו כזה, וזה מעביר את המסר דווקא שזה הנורמה. והבעיה שבזה שמבליטים את הקבוצה שהיא לא בסדר, זה גורם לאנשים בכלל הקהילה לחשוב שזה הנורמה. נחמה, איך משכנעים אנשים או איך פונים לאנשים שלא רואים במדע מקור סמכות, מעדיפים מקורות סמכות אחרים? פונים אליהם בזה ששואלים אותם,
איזה מקור נראה להם אמין, איזה גורם, איזה בן אדם נראה להם מקור סמכות אמין, ואי אפשר לנחש, זה משהו שאתה חייב לעשות איזשהו מחקר מתוך הקהילה, ומנסים לגייס את המקור שהוא אמין ומוכר לאותה קהילה, בשביל להעביר מידע. ולפעמים זה אומר שזה לא יהיה מישהו שהוא מדען שפונה לקהילה, אלא צריך בעצם לוותר, לעמוד בצד ולתת למישהו שהוא יותר נכון לאותה קהילה להעביר את המידע. גם אם זה נראה לנו משהו שהוא פחות סמכותי, זה יותר משכנע בסופו של דבר. ומה עושים עם קהילות שיש להם רקע מדעי מאוד מאוד בסיסי, או שאין להם רקע מדעי בכלל, אוריינות מדעית נמוכה? איך מגיעים עם ידע מדעי, עם ידע בריאותי, לקהלים כאלה? אז יש תחום מחקר שעוסק בנושא של אוריינות מדעית ובריאותית, ובתחום הזה פיתחו המון שיטות מאוד מועילות, טובות, מבוססות, ואחד מהם נקרא בידור חינוכי, Entertainment Education. ואתם בטוח, הקהל בטח מכיר את התוכנית רחוב סומסום, Sesame Street, שזו דוגמה קלאסית לשימוש בפורמט של בידור, בשביל להעביר מידע שהוא גם מדעי, בריאותי, מועיל לציבור, אבל בפורמט שמעניין את הציבור, ופה מדובר בקהל של ילדים. את שלחת לי, כדי שאני אראה, זה היה מדהים, את שלחת לי קטע שרואים שם בובה ילד ובובה הורה, מדברים על התמכרות לאופאידים, נכון? בדיוק. אז ססמי סטריט מצוינים בזה שהם לא מפחדים לטפל בנושאים שהם גם רגישים. כי מה שהם יודעים, נגיד, יש בעיה מאוד קשה של התמכרות לאופיואידים בתחומים מסוימים בתוך ארצות הברית, וילדים שצופים בתוכנית רחוב סומסום, יכול להיות שהם מכירים אפילו מתוך המשפחה שלהם, הורים, מבוגרים אחרים, שהתמכרו או שהם מכורים לאופיואידים, והם לא מבינים, הם פשוט אין להם את הבסיס להבין. אז ססמי סטריט לוקחים את הנושא הזה, ומסבירים באופן מעניין, נכון, ומיועד לקהל של ילדים, את המידע שהם צריכים להבין, בשביל שיהיה להם את היכולת לתפוס מה זה, בצורה שהוא מתאים לגיל שלהם, וגם עוזר להם להתמודד עם הקושי שיש לפעמים מסביב לנושא הזה, וגם נושאים אחרים. הם טיפלו בנושא של HIV וסטיגמה וכל מיני נושאים שהם מאוד קשה לפעמים לפנות לקהל צעיר ולדבר על נושאים רגישים מדעיים, ובידור חינוכי זו דרך מצוינת להעביר מידע שהוא גם, הוא מוכח, אנשים לומדים מזה. ובידור חינוכי זה רק לילדים? לא, אז השתמשו בבידור חינוכי מ-1977 במקסיקו. מיגל סבידו היה במאי של אופרת סבון, והוא החליט שהוא רוצה להכניס לתוך העלילה של אופרת סבון שהוא הפיק מידע בריאותי, כדי לעזור לקהלים במקסיקו, בכל מיני נושאים שונים של תזונה ושל תכנון המשפחה וכו'. והוא ידע שהקהל מאוד אהב את התוכנית, והיה יושב ורואה את זה בעדיקות, והוא הכניס באופן מעניין, לא דידקטי, את המידע שהוא רצה שהקהל ילמד, ביחד עם אנשים שמתחום המדע, מתחום הבריאות, ועבד איתם כדי להכניס את התכנים שיהיו גם נכונים וגם מעניין, והראו השפעות בפועל על הקהל. הייתה עלייה במספר אנשים שלמדו איך לעשות תכנון משפחה, איך להרחיב את הפערים בילודה, וזה הועיל לבריאות של הרבה מאוד קהלים. ואז לקחו את השיטה הזאת של בידור חינוכי וניסו את זה במלא מקומות אחרים בעולם. זה היה בעיקר בדרום אמריקה, אבל יש את זה באפריקה, יש את זה באירופה, אפשר, הפורמט עובד, וזו דרך מצוינת להגיע לקהלים כאלה. לפעמים הוא גם עובד לא בכוונה. את הראת לי קטע מעולה מפרנדס, מחברים, שרייצ'ל אומרת לרוס,
שהיא בהיריון, הוא אומר לה, אבל השתמשנו בקונדום, והיא אומרת לו, כן, אבל זה עובד רק ב-97% מהמקרים, ואז יש איזה 5 דקות שהם דנים בשאלה, מה זה אומר 97% מהמקרים? נכון, וזה היה פרק מעולה, כי הפרק היה גם משעשע, כרגיל, זה לא הוריד מהיכולת לבדר, אבל שאלו אחר כך, עשו מחקר ושאלו בני נוער, שראו את הפרק הזה, מה האחוז של כישלון של שימוש בקונדומים, ואנשים ממש זכרו את זה, ולא רק זה, הם גם דיברו עם ההורה, אם הורה היה איתם בחדר כשהם ראו את הקטע, אז לא מפתיע, כאילו זה התפתח כאילו לכיוון של שיחה על זה, כי ההורה גם רצה לוודא שהמידע נקלט אצל הבן או הבת שלהם, אז מדובר בהשפעה רחבה, תחשבי כמה קהלים ראו את הפרק הזה, וזה משהו שהוא ווין ווין, הוא לא מזיק לסדרה, והוא מועיל לציבור. תודה רבה לדוקטור נחמה לואיס פרסקי, מהמחלקה לתקשורת באוניברסיטת חיפה, להתראות.